אומרת הגמרא, גם בדור שלנו יש אמנים. בדור הזה יש הרבה אמנים עם כיפה גם. ואמנים בלי כיפה, ואמנים עם מגן דוד. שאתה עושה לו 900 פעם, ופעם אחת אתה פשוט לא יכול. פעם אחת הוא לא היה, והוא כבר כועס עליך, והוא פוסל אותך, הוא מוחק אותך. אומרים רבותינו, זה אמן. כי זה דרכם של האמנים. כפויי טובה, יעשו לו 100 פעם, הוא זוכר את הפעם שלא עשו לו. אומרת התורה, וקח את אותו אדם שנפל ליצר הרע, שיזכור שיצר הרע ממית, יצר הרע משפיל, יצר הרע ממוטט. ודבר אחד הוא רוצה, שתשתמש בשכל ותגיד, לא מגיע לי. שתגיד, לא מגיע לי, למה זה מגיע לי? אתה טיפול. ושתגיד, הכל מגיע לי. לא, אין, לא מגיע לי כלום. לא מגיע לי כלום, ולא מגיע, מה ש... הכל טוב! אומר, שאתה תהיה כזה, יגיע לך הכל. זרקת את השכל. אומרת הגמרא, 24 שעות צריך להיות שמח, ומתוכם יהיה כל חייו בשמחה. שמי שזורק כמו בפורים את השכל, ונכנס לתוך עולם של יום של שמחה, בתוך חודש ושנה וחיים של שמחה, אומר הקדוש ברוך הוא ימצא שמחה. זרוק את השכל. אומר רבי נחמן, אתה רוצה מושיע לעצמך? זרוק את השכל! למה? תראה מה העולם אומר. אם אין שכל, וואלה אין דאגות. זה אין לו שכל, תראה, הוא לא דואג, הולך ברחוב מבסוט. אל תהיה מפגר. לא, אומר רבי נחמן, זרוק את השכל, בשכל אני לא אצא מזה. בשכל מי יעזור לי? בשכל תראה לאן הגעתי, בשכל איזה טעות עשיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, זרוק את השכל, זרוק את השכל, לא יהיו דאגות. וזרוק את השכל, תבוא שמחה. אבל ראשית, מתנות, מנות, לשלוח מנות למי שכועס עליך. יש מי שכועס עליך, תן לו מתנה. משלוח מנות ייתן למי שכועס עליו, או אינו מדבר איתו, או חס ושלום מרוחק ממנו, או חס ושלום פגוע ממנו, שהאוכל מקרב. המתנות מקרבות. מחילה וביטול הכבוד, אומרים רבותינו, שאדם עושה משלוח מנות, הוא מוכל, או יותר נכון, מבקש מחילה במשלוח שלו. ובזה שהוא מבקש מחילה ומוכל, הוא מסיר מאיתו את הכבוד שלו. שכל הכבוד מגיע בעולם למלך מלכי המלכים. הקדוש ברוך הוא. כי כל המתעסק בכבוד, כבד לו בחייו, ואין חייו חיים הם. אדם שמחפש כבוד תמיד כבד. תמיד קשה לו, הלו, כיבדו אותי, אין לו יום, אין לו לילה, אין לו חיים. תכבד אותו, תן לי כבוד. לא קיבלת כבוד, הוא סובל. למה? הכבוד, מלשון, המילה, שורש כבד. אתה רוצה שיהיה לך קל? תשחרר את הכבוד. אתה רוצה לך קל? תמחל. תסלח, תמחל. במקרא כתוב ומדובר על החש וראש. מי הוא החש וראש? למה הוא נקרא החש וראש? מלשון נחש וראש. שמי שרוצה להיות ראש, הוא תמיד רוצה להיות הנחש. אדם שיש לו גאווה, אדם שיש לו כבוד, שהוא מת על הכבוד שלו, שהוא גאוותן עם אגו גדול, הוא רוצה להיות החש וראש. אומרת הגמרא, אומר אחשוורוש לומדים, אל תהיה גאוותן, כי לסוף תיפול. מי שמתחיל בגאווה, בסוף נופל. אומרים רבותינו, ומאמן מה תדע? שלכל רשע יש סוף. שמה שרצה לתלות, על העץ שרצה לתלות, עליו נתלה. אמן מה מלמד? שתחילתו של הרשע חיוך. וסופו מר ונתלה, כך גם בעבירה וכך גם במצווה. כל תחילת עבירה מתוקה, אך סופה מרה. ומצווה תחילתה קשה, אך סופה מתוקה כדבש. כל היהדות שלנו זה בזכות אנשים בודדים. פה יש אחד יחיד, אמר, כולם משתחווים? אני לא. כולם אומרים לעשות? אני אומר לא. כולם אומרים לי פול, אני אומר לא. מי להשם אליי? אני שלא. בזכות אחד כזה, שלא פחד. לא, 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 אני לא משתחווה. אני רק שלא. אם כבר אני משתחווה זה רק לא. אומר הקדוש ברוך הוא, בזכות אחד, שלא השתחווה, אחד, לא 100, לא 10, לא 2, אחד. למה? כשיש אדם אחד, אומר הקדוש ברוך הוא, שמגן על התורה שלי, שיש אחד שעושה למעני, יש אחד ששומר עליי, יש אחד שאוהב אותי,
אומר הקדוש ברוך הוא, בזכות האחד הזה, אני אשאיר את כל העם שלי. היה כזה מרדכי. אחד היה. לא ויתר עליי. בזכות שלא ויתר עליי, יש את כל העם היהודי.